שם נפט? טוב, מצליחה נפט. שלום היה בארצות הברית איזה שנה לא, יותר משנה, לא? שנה וחצי. שנה וחצי? בולפס, די! אורן גם היה שם, אלי? לא. לא? איפה אורן היה? מאיפה הוא בא עכשיו? ספרד. ספרד? תראו אותו. מעיף עליי את כל החול, מעניין. מה יש שם, בולפס? יש שם משהו. בוא נראה מה בולפס מוצא. יכול להיות בעוקץ הכלב. זהו. התעייפת? הוא סתם חפר שיהיה לו איפה לשים את הידיים. בולפס, בוא. או שהוא לא רוצה שאנחנו נדע. לא, נראה לי הוא התעייף. הוא רואה מצלמה, הוא אומר שלא יצלמו את זה. איפה זה, בולפס? איפה זה? הנה, הוא מתחיל מחדש. פתאום הוא מוצא נפט. מה? זה מגעיל. הוא מצא